שלום לכם, כאן דקלה מור, ואנחנו בשידור חי, ואחר כך יהיה מוקלט גם. אני יושבת כאן עם נוגה צבי. שלום נוגה. הלאה. ונוגה היא מאמנת, מאמנת קצת שונה ממה שאנחנו פגשנו עד עכשיו, עד כדי כך שאני הסכמתי להתאמן בשידור חי. ואיך כל הסיפור הזה קרה? נוגה פוגשת אותי ואומרת לי, דקלה, את יותר מדי מוחזקת. אני אומרת לה, מה זה מוחזקת? מוחזקת בשבילי זה מישהי שיש לה בעל עשיר, הוא מחזיק אותה. אבל היא אומרת לי, לא, לא, לא לזה התכוונתי, אני התכוונתי שאת יותר מדי מוחזקת ככה. אמרתי לה, באמת? זה מה שרואים? אמרתי לי, כן, כן, אבל אפשר ממש מהר לשחרר את זה. לא יודעת מה עבר עליי, והחלטתי שאני אומרת לה, יאללה, בואי נלך על זה, זה חלק מהשחרור. אבל לפני שאנחנו נעשה את האימון, אני רוצה שתציגי את עצמך נוגה בכמה מילים. אוקיי, אז אני נוגה צבי, אני בת 52, אני גרה בצפון הארץ. 24 שנים בתחום ההתפתחות האישית. למדתי אצל פט גרוב מדרום אפריקה, הוא יצר סדנאות 42 שנה אחורה. האמת היא שרבים מן המאמנים בארץ גדלו על הסדנאות שלו, ואני, היה לי את הזכות 24 שנה ללכת איתו יד ביד, אפשר לומר. אוקיי. יש לנו לרועי פקין, בן זוגי, ולי. אגב, שכחנו להזכיר, אנחנו לא לבד באולפן, איתנו באולפן הדס, ברועי. אז כן, אנחנו מדברים גם אליהם, לא רק לקהל שבבית. כן, אוקיי. אז רועי שלי קצת פחות מופיע, אני המוחצנת, הוא מאחוריי, הוא הגב שלי, הוא כותב לי הרבה דברים, והוא בא לתמוך בי גם היום. יפה. כן, עונג לעבוד בזוג, ו... כשאמרת שאמרתי לך את מוחזקת, אז האמת היא שאני אף פעם לא אומרת לאנשים מה הם. זה ממש לא התפקיד שלי. ישבנו לקפה חברי, ואז אמרתי, את יודעת, בטלוויזיה שלך נראה לי לפעמים שאת מחזיקה, ועכשיו שישבת לך על כוס קפה בעצם, אני אומרת, את בעצם מחזיקה את עצמך גם בטבעי שלך. כן. ובעצם התכוונתי לתת לך פידבק ו... לומר לך מה דעתי על השידורים, ואיך אפשר לשפר וכן הלאה. ואני רוצה לפרגן לך ביג טיים. כי לקחת את הכדור שזרקתי לך, לקחת אותו בשתי ידיים, וזה כל כך לא מובן מאליו, שאת, פרסונה ציבורית, עומדת להיות כאן חשופה בעצם. כן. באימון איתי. אז קודם כל אני מודה לך, מעריכה אותך על כך, ומבטיחה לך שקודם כל אני מאמנת רכה. אוקיי. וגם אם יהיו דברים, ואני אומרת את זה גם לקהל, גם אם יהיו דברים שאת לא רוצה לציין במפורש, זה בסדר. אנחנו עובדים הרבה עם נוער, ונוער הוא ביישן, הוא לא אוהב להגיד מה לא בסדר בבית או כאלה דברים, ואז הם רומזים. ופשוט עם הרמז, מספיק, אני עובדת איתם גם כך. אז חשבתי שאת באמת... אז להוריד לחץ, את אומרת? בטח, בטח. מה עשיתי? אבל כבר התחייבתי, אז בסדר. אז קודם כל, אני רוצה שתדעי שאת נותנת שירות ענק לצופים שלך, ובכלל, כל מי שיראה את זה אי פעם, מכיוון שיש המון אנשים שהיום רוצים להצטלם, כי זו מדיה מדהימה. אני חושבת שטלוויזיה אמיתית כבר אוטוטו... לא רוצה להגיד את המילה פסה, אבל זה העידן החדש, ואת הולכת להראות לאנשים שבאמת אפשר לפתור כל דבר, ואני רוצה כמאמנת לומר, שכל דבר בחיים שעושה אפסט, שמצברח, שקצת אנשים שהם פגיעים, או כל דבר שלא עובד בחיים, אפשר לשנות אותו. אפשר לתקן. אבל את יודעת, יש כל כך הרבה מאמנים, ואני סקרנית לשמוע את ההגדרה שלך, מה הייחוד שלך, במה את שונה ממאמנים אחרים? אני חושבת שהייחוד שלי הוא, שכשהייתי קטנה, חשבתי שהעולם גן עדן. ובאמת, קל לחיות וקל להסתדר בעולם הזה. והיום, כשאני בת 52, אני מודה... להוא מלמעלה, שנתן לי את הכישורים ואת המיומנות ו-24 שנה של ניסיון, גם עשו את שלהם, ואני יכולה בהחלט להראות לאנשים איך אפשר לחיות בעולם שהוא גן עדן. עכשיו, מהו העולם? בדיוק מה שאנחנו רואים דרך המשקפיים שלנו, זה כל אחד יודע. המיומנות המיוחדת שלי היא מכיוון שהאמנתי כילדה שאפשר בקלות
לעשות חיים טובים. הצלחתי לפתח מיומנות משלי, להראות לאנשים את זה במהירות רבה, בקלות, בלייזר הייתי קוראת לזה. אוקיי. בבזק. למה? כי אני אומרת, זמנכם יקר, כספכם עבדתם בשבילו הרבה. אני לא מודדת אנשים לבוא אליי 30 פעם, 20 פעם, 12 סדרה. בדרך כלל אנשים באים אליי, אם זה אימון אישי. פעם אחת הם מקבלים ממני כל מה שאני יכולה לתת, ואז אם הם רוצים שאני אלווה אותם באימון של מה שהם גילו, ברצון רב. אז את אומרת, לא הולכים 40 שנה במדבר, יש בעיה ממוקדת, באים, פותרים, הולכים. בהחלט. זה העניין? בהחלט, ואני גם מאמינה שהכל נורא קל לפתור. גם אם יש אנשים שיושבים בבית ומסתכלים, כן, מי אתה יודע את הבעיות שלי, ויש לי ככה, ויש לי סק. כן, כל אחד מיוחד, אבל כנראה שיש גם מכנה משותף, נכון? בטח, okay. בטח. אוקיי. Okay. אז בואי ניגש ישר לעניין. אוקיי. Okay. כי בדרך כלל אימון איתי הוא בין שעה, ואני לא מסתכלת על השעון, זה יכול להיות גם שעה וחצי, ואני באמת לא מסתכלת על השעון. ולנו יש לנו זמן נטו. לכן אנחנו הולכים לעשות את זה עוד יותר בזק. יאללה, בסדר. אוקיי. Okay. Okay. אז מה שאני בדרך כלל שואלת את האדם, על מה אתה בוחר להתמקד או לעבוד כרגע? עכשיו, מה שאני ממליצה לקהל בבית, במקום להסתכל עלינו כמו על איזה תוכנית טלוויזיה ריאליטי, ולהגיד, דקלה וככה לא. קחו את החיים שלכם, תחשבו לשנייה עכשיו, מה הייתי רוצה לשנות? מה אם נוגה הייתה שואלת אותי, בקשתכם תמולה בשנייה? רגע, רגע, אז איך הוא קחו כלי כתיבה ומחברת? אפילו דף A4 מספיק כרגע, ועת, וחישבו על מה אתם רוצים לשנות, לשפר, להעצים. זה יכול להיות שלווה פנימית, זה יכול להיות ביטחון עצמי, זה יכול להיות כסף, קריירה, או אני רוצה להשתחרר מול טלוויזיה כמו דיקה. זאת אומרת, מה שאנחנו עושים פה עכשיו זה דוגמה למשהו שאתם יכולים לעשות עם עצמכם. כי באמת החלום שלי הוא להביא את מה שאני עושה איתך לקהל הרחב, כי למה שאני זאת אומרת, יש לי רק עוד איזה 70 שנה לחיות, אז לא לחכות שאחד אחד יבוא אליי או לסדנה שלי, שסדנות הן בדרך כלל אינטימית, ואני חבל על הזמן. באמת הייתי רוצה שכל אחד יוכל לקחת את זה ולהשתמש בזה. אז אני לא מתיימרת לגרום לכם להאמין שתעשו את זה מיד אחרי 20 דקות שאני אעבוד עם דקלה, אבל את המושג אני אתן, ואני אתן כל מה שאני רק יכולה. קחו דף. עכשיו, כל מה שאני שואלת את דקלה, תשאלו את עצמכם. באיזה תחום את בוחרת להתאמן היום? אז אני בוחרת בנושא של השחרור החיצוני, אולי זה גם פנימי, אני לא יודעת, אבל אמרתי, נעשה את זה מול מצלמה, אבל אני מתארת שזה גם יש לך דברים מעולה. אז, ואני אכתוב פה דברים, את תקבלי את זה בסופו של דבר, אתם תוכלו לרשום מה שאתם רוצים, אני אחר כך אדריך אתכם גם לגבי זה, אבל כרגע אני אתחיל. שחרור, את אומרת. כן. אז אני שואלת אותך את השאלה, ואתם תשאלו את עצמכם. תני לעצמך איזשהו ציון, לא דווקא באחוזים או במספר, לגבי עד כמה את משוחררת נכון להיום? איך את בשחרור? זאת השאלה. איך אני בשחרור? אז חייבים למספר את זה, אם אני אתן את ציון. את יכולה למספר, ואז אנחנו גם נגיע, אני חושבת, לאיזשהו... 10 זה טוב? 10 זה טוב, ואיפה זה? זה לא טוב. אוקיי. איך אני בשחרור? 5. מה זה בשביל 5? באמצע. שאני מתקשה לשחרר, כן, אני מחזיקה יותר פסול. יופי, אז אחד בשחרור, ותני לי, אני מזמינה אתכם גם, לתת לי מילה ככה שהיא אפילו חמורה, למה? המטרה בתרגיל הזה, הוא לעשות מגרגר אבק פיל, כמו גרגר אבק על המשקפיים, שזה מה זה מפריע, נכון? הכל נראה אפור, בוא נעשה מזה פיל, כי אני אומרת לך ואני אומרת לכם, 90% מהחיים שלכם עובדים. גם אם אנשים אומרים לי, לא, יש לי צרות, עדיין, 90% מהחיים שלכם עובדים. זאת אומרת, עובדים טוב. עובדים טוב, כן. Okay. ואז, ביותנו בני אנוש, כל מה שאנחנו רוצים זה להתפתח, לגדול, לצמוח, זה איזשהו מנגנון אנושי כזה. Okay. אגב, אני עובדת לפי אונטולוגיה, שזה חקר הטבע האנושי. ואז אדם רוצה להתפתח ולגדול. ואז הוא עושה מזה פיל, והוא חושב שהחיים שלו לא עובדים. ואני אומרת, בואו ניקח את האחוז האחד, 10%, 5% של עובדים, נעשה מהם כרגע פיל. כל שאר החיים שלכם שעובדים, אנחנו לא נוגעים בהם. אוקיי.
אז, מה את אומרת חמש? שאני לא משוחררת. יופי. אמרת באמצע שזה אחלה מילה. אתם יכולים להשתמש במילה כמו על הפנים, כמו קטסטרופה, כמו... הנה, זה חלק מהעניין. למשל. להשתחרר ולהשתמש במילים כמו על הפנים. כן. אוקיי. על הפנים. על הפנים. מצוין. קטסטרופה. אל תגידי את זה אם את לא מאמינה בזה. לא. תעשי רק דוגמאות. באמצע, לדעתי, בשבילך זה מספיק גרוע. נכון? כי את בן אדם שהולך, כך נראה לי, על מצוינות ועל עד הסוף וכן הלאה, ושאר באמצע זה לא, זה בינוני. נכון? כן, השאלה אם אני רוצה להצטיין בלהשתחרר. זה יכול להיות שאני לא רוצה. והשאלה הבאה היא, איזה מחירים את משלמת על כך שאת לא משוחררת? בחיים ובשידור. אני חושבת שבחיים יותר חשוב. כן. יופי. בשידור לפעמים אני אומרת שאולי אני כן צריכה להיות יותר פורמלית. אבל בחיים, הרבה פעמים קשה לי ליצור קשרים עם אנשים. מעולה. אז בקשרים זה פוגע בך? איפה עוד? זה פוגע בי ביכולת הידברות. זאת אומרת, זה גם קשור לקשרים. תקשורת? כי אם אני יותר מדי עצורה או פורמלית, אז זה פוגע. מעולה. בחברויות גם, כאילו? בחברויות, כן, כן. מעולה. כן. אז גם קטגוריה של חברים. ותשאלו את עצמכם, איפה אתם משלמים מחיר על זה שאתם תקועים במקום שאתם תקועים? ויכול להיות שאת גם פוגע ביחסים שלי עם המשפחה שלי. מדהים. קודם כל, תודה. בכלל לא מדהים. זה מדהים שאת כנה עד כדי כך, ואני מפרגנת לך על זה. אוקיי. באמת. כי רק, מה הסוד לצמיחה? סוד לצמיחה הוא לרצות לשנות משהו, וכדי לשנות משהו לפעמים אנחנו צריכים להגיד די. זה הגיעו מים עד נפש, נמאס לי, זה לא עובד לי, ולהסתכל דווקא על חצי הכוס הריקה. זאת הזדמנות טובה. וכדי להשתנות צריך אומץ. וכדי להגיד, אני לא מרוצה, צריך אומץ. אוקיי. מי כמוני יודעת. טוב. עוד דבר לגבי המאמנת שלי, שאני, כדי שאני לא אשכח, אני מלמדת אך ורק מה שאני מיישמת בחיים. וכשאני אומרת מי כמוני יודעת, אני עוברת את זה בעצמי. אני גם מכחישה, אני גם הולכת עם בליינדרס של סוס לפעמים. כלומר, אני מלמד זוגיות כי הזוגיות שלי, אני עובדת עליה יום-יום. כלומר, אנחנו עושים בדיוק, אנחנו מלמדים בדיוק מה שאנחנו עושים בחיים. את מתרגלת בחיים, את אומרת את מה שאת מלמדת. לחלוטין, מה שלא עובד לי בחיים, אני לא מלמד מישהו אחר. אוקיי? יכול להיות שדברים אחרים יעשו בשביל אנשים אחרים? תראה, ראיתי כבר סגנון לימוד או קואוצ'ינג של קראתי חוקים, בואו נלמד אתכם את החוקים שלמדתי, ואני גם מיישם את זה בחיים שלי, ואני גם עושה את זה בעצמי מבחינת לתרגל. זה להביא חומר וללמד מישהו אחר שאין בזה שום פסול. מה שמיוחד בנו, בי וברוי, זה שאנחנו בהחלט מלמדים את מה שאנחנו מיישמים. אני חושבת שזה חזק. כן. אוקיי? זהו. עכשיו, השאלה הבאה, והיא מאוד מאוד קריטית, מה לדעתך קרה שבגללו את מוחזקת? ותשאלו את עצמכם, מה קרה שאני בתחום שאתם תקועים? ולא לי בעיה עם המילה תקועים, זה אחת מהטכניקות להגיד, רגע, שנייה, אני תקוע, אני רוצה לזוז משם. אוקיי? לא, כי אם אנחנו הולכים על ככה ככה, אנחנו לא נזוז משם. על לא נורא כואב, לא נזוז משם. כואב מאוד, אנחנו נזוז. אוקיי. יופי. אני מתחילה להרגיש לא נוח, אבל אני אמרתי שאני אעשה את זה. סימן שהעבודה היא נכונה. אוקיי, בסדר. אין מנוס אלא לחזור לילדות. מעולה, וזה הזמן המדויק לקרבן, להתקרבן, זה אומר מישהו עשה לי משהו. אוקיי? האמת שאני לא יכולה להגיד דבר כזה. אולי זה חלק מהעניין הזה שאני מחזיקה את עצמי, אני לא יכולה להגיד דבר כזה, אבל אני בהחלט זוכרת שהייתי צריכה להתבגר כבר מגיל 3. למה? כי היה בית לא רגיל ויש לי אחיות מיוחדות שהצריכו תשומת לב רבה. למשל? אם את יכולה, כמובן. כל מה שאת לא יכולה לחשוף? הן אוטיסטיות. וצריכו תשומת לב מרובה של ההורים, אני התבגרתי מהר. עכשיו תקשיבו, דקלה אמרה, אף אחד לא עושה לי כלום.
נכון. כלומר, אנחנו כאנשים בוגרים חיים באחריות. אנחנו כבר יודעים שאם אמא שלי הרביצה לי, היה לה סיבה טובה. למה? הרביצו לה כשהיא הייתה קטנה. אוי, היו לה חיים קשים וכן הלאה וכן הלאה. ואבא שלי, אני יודע שהוא עשה את המיטב שלו. כלומר, היום אנחנו מגנים עליהם. וזה נפלא, כי אנחנו כבר בוגרים ויודעים שאין מקום אפילו לסליחה, כי הם עשו את המיטב שלהם, הם לא התכוונו לפגוע. וכשאת אמרת לא עשו לי כלום, זה בדיוק מה שהתכוונתי. בואו תרשו לעצמכם להתקרבן. ומה שאני אומרת, לא עשו לך שום דבר בכוונה, אבל נסיבות חייך אילצו אותך להתבגר מוקדם. כן, עכשיו לא הרגשתי עם זה רע, הרגשתי עם זה סער גמור. בוא נבדוק את זה, בוא נבדוק את זה. אוקיי. כשדקלה אומרת, הרגשתי עם זה טוב, אני מניחה שאת מדברת מגיל קצת יותר גדול ממה שאני מתכוונת, ואני רוצה ללכת אחורה. אוקיי. איך הרגשת שהיית, מה זאת אומרת להתבגר מוקדם? היו לך מטלות, היית צריכה לעשות דברים? לעשות דברים, אחראית על דברים, לא להביא חברים הביתה, כי אי אפשר היה. כן, כן. אוקיי. ועוד פעם אני אומרת לך, זה... למה אי אפשר להביא חברים הביתה? כי ההתנהגות שלהם הייתה חריגה, וזה מיס על ההורים שלי, הם היו צריכים להתארגן בצורה אחרת, לשמור עליהם, לצאת איתם, זה היה לא לעניין בכלל. אז מצאתי פתרונות אחרים, הלכתי לחברות שלי הביתה שלהם. אוקיי, ועכשיו כשאת אומרת הלכתי לחברות הביתה, סימן שהיית מספיק גדולה כדי ללכת אלה לחברות הביתה. כן. ואני רוצה לשאול אותך, מאיזה גיל הרגשת שמשהו בבית אחר מבתים אחרים? מגיל 5. אני זוכרת את זה היטב, כי אני פשוט נשארתי לשמור על שתי אחיות בנות 3 כשהייתי בת 5. אוקיי. היום זה לא... את הבכורה אגב? כן. היום זה לא משהו שההורים היו משאירים לבד, אבל אז השאירו. זה היה בסדר. אין לי שום טענה. אוקיי. אני חושבת שהצופים בבית כבר יודעים מה גרם לך להיות מוחזקת היום, נכון? זה קל, קל לראות את זה מבחוץ. בטלפון, כששאלתי אותך על מה את רוצה לעבוד ושאלתי אותך רק שאלה אחת קטנה, התחלת ורשמתי, לא מקובל ולא לעניין להיות אחרת מאיך שאני. כלומר, משהו בזה שאת רשמית ומחזיקה את עצמך פרופר, זה בגלל שיש לך אמונה שאומרת לא מקובל ולא לעניין מה? זה קשה לי עכשיו. לא מקובל ולא לעניין שאני ילדה. זאת אומרת... כי מה ילדים עושים? אני צריכה להיות המבוגרת. המבוגר האחראי. עכשיו אני צוחקת, אבל תראי, בעבודה אני באמת צריכה להיות המבוגר האחראי. תפקידי להוביל את המרואיין שלי למקום שהוא צריך להיות בו, בסדר? אבל בחיים האישיים, לפעמים אני לא צריכה להיות המבוגר האחראי, ולפעמים אני נמצאת עצמי בפינות שלו, אני לא צריכה להיות שם. ומה זה עולה לך? עוד פעם. כלומר, את לוקחת אחריות על יותר מדי מקרים ואנשים. ואז אני לחוצה ומתעצבנת, ולא לעניין. אני רושמת... לא מבינים מה אני רוצה מהם. אני רושמת לחץ ועצבים במחירים שאת משלמת. אוקיי. אוקיי, מצוין. אז את מוצאת את עצמך, שמה לוקחת אחריות על יותר מדי דברים, נכון? כן. אז מה, בשנים האחרונות אני חושבת שאני יותר בסדר. הייתי יותר גרועה לפני שנתיים. מה שאני עושה עכשיו זה חלק מהיציאה שלי, ליציאה מהקליפה הישנה שלי, בסדר? כן. וזה באמת לא היה פשוט להחליט לעשות את זה עכשיו, אבל חלק מהעניין זה מחלה. האימון את מתכוונת? כן. מעולה. עכשיו אני רוצה שתקשיבו למשפט אחד שדקלה אמרה. בשנתיים האחרונות אני כבר יותר בסדר. כן. עכשיו, יכול להיות שכשאתם עובדים עם עצמכם, אם אתם מצליחים לעשות את זה, אתם תגידו לעצמכם, אבל אני ממש לא קרוב לאיפה שהייתי פעם, לפני 10 שנים, לפני 5 שנים. נכון, אבל זה לא קשור לאימון. אני רוצה להשאיר אותך. לא רוצה להגיד מילה לא יפה. בחר. אני רוצה להשאיר אותך. בכאב קצת. שנייה, למה? למה? כשאנחנו הולכים למוסך,
עם נזילה במנוע. אנחנו לא אומרים למוסכניק, יש נזילה במנוע כנראה, אבל תראה איזה ריפודים קניתי אתמול, תראה איזה תפוח הגי אדום מקסים. למה? כי מה הוא יגיד לך מוסכניק? זה לא מעניין. לא מעניין אותי. מה אנחנו רוצים לתקן? זה מה אנחנו. עכשיו, זה שאנחנו בהתקדמות תמידית, זה ברור וכל הכבוד. והעולם הזה עכשיו, העידן הזה כל כך רוחני ומתפתח, שזה מדהים מה שאנשים עושים בחיים שלהם. עדיין, מה שמישהו מבחוץ יכול לראות, להגיד ולתת יד ולהעביר רק משוכה קטנה, זה זהב טהור. ותשארי איתי עכשיו עוד שנייה בילדות, בסדר? בסדר. עוד רגע אנחנו גומרים עם זה. אוקיי. כשהיית צריכה להישאר עם האחיות שלך, כשלא יכולת להביא חברים הביתה, כשהיית צריכה לעשות הרבה מעבר למה שילדה קטנה רוצה לעשות, בטבעי שלה, היו רגעים קשים שאמרת, אוף, למה לי? בטוח שהיו. נדע. באותם רגעים, ברגע אחד, עכשיו, אתם לא יכולים להיזכר ברגע כזה, את לא חייבת להיזכר, תברברי את זה החוצה, זה המקום הכי חשוב לא לעבוד עם הראש, אם אפשר. ננסה. אוקיי. ברגעים הכי איכס של ילדה קטנה שצריכה להיות ילדה גדולה. מה אמרת על עצמך? איך הרגשת? איך הרגשתי? הרגשתי ממש, הרגשתי בבעיה, כי לא יכולתי להגיד, נכון. רציתי להגיד, לא יכולתי להגיד, וכן, קינאתי בחברות שלי שלא עלה להם את העניין הזה, קינאתי. אם כך, יחסית לחברות שלך, מה אמרת על עצמך? אמרתי לעצמי שיש שמשהו דפוק בחיים שלי. מעולה. אני לא זוכרת שאמרתי זה ספציפית, אבל אני רוצה לשחזר איזו תחושה באמת של זיכרון אחד שיש לי. ברור. משהו דפוק בחיים שלי. כן. וכשאני שואל אותך מה אמרת עלייך, אז תתחילי את זה. זה לא חייב להגיד את יודעת, כי אוקיי. אני רוצה להקל עלייך שניונת. כן. אני נולדתי אחרי אחות עם שיתוק מוחין. אוקיי. אותו סיפור. אוקיי? אבל it's not about me, אני לא ארחיב. יש המון אנשים שאת עוזרת להם בזה שאת אומרת, וואו. קודם כל, אחים בחורים שיש להם אחים קטנים. צרה בפני עצמה. אוקיי? יש אחים קטנים שהאחים הגדולים נורא גדלו, ואז האח הקטן, סינדרום המפונק, וזה שעושים בשבילו הכל, והיום הוא מרגיש שהוא לא יכול לעשות כלום עם החיים שלו, כי הוא בעצם אינקומפיטנט, הוא לא מסוגל, כי ככה הוא חשב כשהוא היה קטן, כי עשו בשבילו. מבינה, יש סקאלה שלמה של אנשים במצב שלך, במקרים כאלה או אחרים, אז את נותנת מתנה. אוקיי. מה אמרת לו פר? להתלונן על זה שזה היה ככה? כן. כי כך, כי אי אפשר, כי לא היה מה לעשות. כי ההורים שלי סבלו יותר ממני. תקשיבו לזה. ההורים שלי סבלו יותר ממני. כן. מעניין איך האמונה הזו משפיעה עלייך בחיים היום, כי יכול להיות, ותגידי לי אם אני טועה, שיש לך אמונה שיש אנשים שסובלים יותר ממך, ולכן אולי את אחרונה בתור לפעמים. אני נעה בחוסר נוחות, כן. חמודה, מתוקה. כן. מעולה. התפקיד שלי הוא רק לשמוע את הברבורים שלך, לא מבחינת שטויות, אלא מלל, ולשמוע מתוכם ולשלוף. אוקיי. תכף אני אראה מה שלפתי. טוב. אוקיי? אמרת משהו דפוק בחיים שלי, נהדר, אז, ואני שאלתי מה אמרת עלייך. תתחילי את זה במילה אני. שאני הייתי רוצה לגדול במקום, בסביבה שהיא פחות דורשת ממני. כי אני? כלומר, לא. כי אני לא עשיתי הרבה דברים שרציתי לעשות. אז אני מה? אם אני לא עשיתי, אם אני לא יכולה לעשות מה שאני רוצה לעשות, אני מה? מעולה. חסר לי משהו. לא, לא, לא. חסר לי משהו. כן. אוקיי. אני חסרה, או חסר לי משהו. כן. מי שלא יכול לעשות כל מה שהוא רוצה, איך קוראים לזה? מישהו שהוא מוחזק, בלשנך.
לא בלשוני, בלשונך? בלשוני. אני מה? אני לא יכולה לעשות כל מה שאני רוצה, אני מה? אני מה? אם אני לא יכולה לעשות כל מה שאני רוצה? אני מפסידה משהו. כי אני מה? זה השלכה של זה. אני מה? ואז אני מפסידה. אני לא יכולה לעשות כל מה שאני רוצה, זה אומר אני מה. יש לי את המילה, אני לא רוצה לתת לך אותה. זה פשוט חשוב שזה יצא ממך. אוקיי, אבל אני לא בעל. אני לא יכולה לעשות. אני יכולה לעשות כל מה שאני רוצה. כלומר, אני? איך מוגבלת נשמע לך? זה נשמע בקונוטציה שלילית. בוודאי שלילי, אני מדברת, אנחנו מדברים רק שלילי. יש גבולות למה שאני יכולה לעשות, כן? כלומר, אני? מוגבלת, אוקיי. נדע. זהו, בזה הרגע גמרנו את ה... לאימון הזה יש שני חלקים. אחד יורד למטה, אחר כך עולים למעלה. אוקיי. אז עכשיו אני רק רוצה להסביר משהו לקהל. כן. ואני מראה גם לך, אוקיי? מה שאני קשקשתי פה, וזה מה שאתם יכולים לקשקש בבית אחר כך, כשתראו בשידור חוזר, כי זה יעזור לכם, אי אפשר לעשות את זה. אני צריכה להרים את הדף כדי שירות. נדע. זה אוקיי. התוצאות של דקלה, הדפוסים שלך, האמונות שלך, והתדמית שלך. עכשיו, תינוק קטן נולד עם אינסטינקט שהעולם גן עדן. הכל דבש. ההורים אוהבים אותי, מארסלים אותי, מאכילים אותי והכל. תינוק נולד, הוא לא אומר, אני סקפטי, אני לא בטוח, אני אבדוק מה קורה. לא. הוא נהיה כזה אחרי שקורה משהו. עכשיו, לכל אחד באנושות כולה, עלי אדמות, תינוק נולד, קורה לו משהו. משהו. אבא הרים יד, הרים את הכל, אמא עזבה אותי בבית יתומים כי הייתה שואה, והיא רצתה שאני אחיה, והיא הלכה והשאירה אותי להיות כל אחד קורא, עלייה ארצה. אנשים עולים ארצה, הם מגיעים לכיתה א', לא יודעים את השפה, לא מדברים איתם. ואז, באותו רגע, ילד, על מנת לשרוד את הטראומה הזו, נולדו לי אחיות עם צרכים מיוחדים, וכן הלאה. קורה משהו וזה יוצר טראומה. ואז, על מנת לשרוד את ה... טראומת, מה שהזיז את הגן עדן הזה, ילד ממציא על עצמו אמונה שלילית, אמונת ילדות מגבילה, או הסכם שלילי. למה? כי אם אבא שלי אוהב אותי, אני יודע את זה, אני נולדתי להאמין בזה, אבל הוא מרביץ לי, כנראה שאני ילד רע. אוקיי? הוא לא יכול להחליף את האמונה לגבי אבא, כי אבא ואמא הם אלוהים, וגם המורה והגננת והם הבית בקיבוץ וכן הלאה. ילד אומר על עצמו משהו שלילי. למה? זה מאפשר לו הישרדות. ואז הוא יכול להמשיך את החיים, כי הוא מבין, המכה הגיעה אליי כי אני ילד רע. הם לא דיברו איתי כי אני שמן. הם לא לקחו אותי לקבוצה שלהם בכדורף, כי אני נמוך, כי אני מכוערת, כי אני מוגבלת. אני המצאתי על עצמי, מכיוון שאחותי קיבלה את כל תשומת הלב, בתי חולים וניתוחים וכן הלאה, ואני אצל סבא וסבתא. אני המצאתי על עצמי שאני לא חשובה. עכשיו, האם זאת האמת? ממש לא. מאיזה גיל אני מוגבלת? מתי נולדו החיות שלך? כשהייתי בת שנתיים. אוקיי. אז תראו מה קורה פה. תינוקת בת שנתיים, קורה אירוע, היא מבינה באותו רגע או מתישהו קרוב אחרי כן, שהיא מוגבלת. ואז באופן אוטומטי, אני אראה לכם מה אני מציירת, אמונות, דפוסים ותדמית יוצאים אוטומטית מהתוצאות, דפוסים ואמונות, יוצאים אוטומטית מהתדמית. אז מה הפלא? שילדה שאומרת אני מוגבלת, יש לה אמונות, תקשיבו לכך. זה לא מקובל, זה לא לעניין, צריך להתבגר בגיל צעיר, אי אפשר להביא חברים הביתה, יש חריגות, שימי לב לא להיות חריגה, אני צריכה להיות הבוגרת, אני לא יכולה להגיד, כי רציתי ולא יכולתי, משהו דפוק בחיים שלי, ההורים שלי סבלו יותר ממני.
אמונה חזקה שמישהו אחר סובל יותר ממני, אני לוקח על עצמי בדרך כלל את סבל העולם. אוקיי? אוקיי. תסתכלי על החיים שלך, אם זה רלוונטי. ואז באופן אוטומטי, תראו מה יוצא מתדמית של אני מוגבלת ואמונות שקראתי, דפוסים של לוקחת אחריות יתר על המידה. האם היית רוצה להוריד קצת מזה, מהלקחת אחריות? בוודאי. כן? אני... מה זה נותן לך בחיים? אני חושבת שכבר עשיתי את זה, אני הפסקתי להיות בוועד הורים של זה. מצוין, מצוין, אבל רגע עם הריפודים, רגע. כן. בוא נמשיך וניקח אותך כדי שתוכלי לצאת מזה ממש. אוקיי. Okay. עכשיו, מה הפלא עם תדמית כזו ואמונות כאלה ודפוסים כאלה? מה הפלא שהתוצאות שלך הן אמצע? מבחינת ההשתחררות. מבחינת... כן, אנחנו מדברים רק על התחום שאת עובדת עליו, שזה שחרור. אוקיי. מה הפלא שתדמית כזו, אמונות כאלה, דפוסים כאלה אוטומטיים שיוצאים משם, מביאות לתוצאה אוטומטית של אמצע, באמצע, או על הפנים, או מה שקראתם לזה. אין פלא, כי את יודעת למה? למה? ילד קטן, היית נותנת לו לנהוג במכונית שלך? לא. למה לא? למה לא? מה הבעיה? כי הוא לא מגיע לברקסים, והוא לא מספיק, האינסטינקטים שלו לא מספיק מחודדים כדי להטות את ההגה למקום הנכון. ואז מה יכול לקרות? יכולה לקרות תאונה. אוקיי, ותינוקת בת שנתיים שנוהגת ברכב של החיים שלך, מה הפלא? שהיא נתקלת בעמודים? כן. רואה את זה? אבל אני כבר לא בת שנתיים, איך את לוקחת? או, תודה. מידר. כאן אנחנו עושים את ההפרדה. קודם כל אני מראה לך מה קרה ומה מחזיק אותך היום. מה שמחזיק אותך היום זה לא מי שאת היום. מי שאנחנו היום זה לא באמת מי שאנחנו בוחרים כל הזמן להיות. מה שעובד לנו בחיים זה מה שאנחנו בוחרים להיות. מה שלא עובד לנו בחיים זה בדיוק הנקודות שמישהו אחר נוהג ברכב של החיים שלנו. וזה אותו ילד קטן שהייתי. שברגע מסוים הייתי חייב לשרוד, המצאתי על עצמי משהו מאוד מקורי. ואיפשהו כאן נדמה לי עדיין שזה נכון. והשאלה היא עכשיו, האם זאת האמת שאת מוגבלת? זאת לא אמת אבסולוטית. כי... האם זו אמת או לא אמת? בעיניי? כן, בוודאי. אני חושבת שאני לא יכולה לעשות מה שאני רוצה. לא יכולה להתנהג איך שאני רוצה. מדוע? כי יש קודים חברתיים מסוימים, כי יש לי תפקיד מסוים, כי יש לי עבודה. אני מוסיפה את זה ליש קודים חברתיים. והאמת שאני גם חושבת שזה די נחמד להיות ככה לפעמים ככה מוחזקת. האם היית רוצה אבל לשלוט בזה ולבחור מתי כן ומתי לא? כן, כן. זה כל העניין. אוקיי. אין שום בעיה להיות מוחזקים, אין שום בעיה להיות בשום, בכל פלונטר שאתם רוצים, באמת הכל בסדר. השאלה מי שולט במי. האם היית רוצה לשלוט בזה ולא להיות מונהגת על ידי ילדה קטנה שעדיין מאמינה במה שהיא ראתה בבית, ומגיל 2 עד 6 אנחנו נמצאים בגלי מיינד, גלי מוח תטא שאנחנו סופגים ללא סינון. את ספגת ללא סינון כמו כולנו. כן. וכעת מה שאני עושה זה מעלה את זה על פני השטח ואומרת תבחרי, האם את רוצה להחזיק באמונת ילדות של כל שנתיים, או שאת רוצה להגיד די, נגמר, היום אני יכולה לבחור, ואני באמת, ואני קופצת איתך במהירות ובזריזות, ואנחנו, אני אתן לך כל הזמן שבעולם שתרצי להוציא אותך משם, ואני מבטיחה לך שאת תהיה בן אדם אחר אחרי שנעבוד עם זה לעומק, מבחינת מה שאת רוצה להיות. אוקיי. אני חס וחלילה לא רוצה לעשות אותך בן אדם אחר, את מדהימה כמו שאת. אוקיי, תודה. והטריק הוא לראות שאני מוגבלת, הייתי מוגבלת שהייתי קטנה, אבל אני מוגבלת? זאת לא האמת. מה האמת עלייך? האמת היא שאני לא מוגבלת. מה כן? ושאני יכולה, אני יכולה לבחור. זאת האמת. רגע. אוקיי. אני מורידה אותך מרמת השכל, ואני שואלת אותך לכאן, אוקיי? לפה. אוקיי. אני אומרת לך, תגידי לי חמודה. מה את באמת? מה את? עם כל התכונות, ואני לא אתן לך לעשות רשימה עכשיו, החיוביות שלך, עם היופי שלך, הפנימי והחיצוני, עם הכישורים שלך, עם כל מי שאת, מה את באמת? והזביש עכשיו זה עלול להישמע שחצני, אף אחד לא שומע, זה ביני ובינך, והם רק קהל תומך. כן. מה את באמת?
מבחינת הנושא שאנחנו מדברים אליו? לא. אוקיי. איזה מין בן אדם את? אני חושבת שאני בן אדם חזק. אני חושבת שאני בן אדם ש... תורידי את אני חושבת כי את יודעת את זה. אוקיי, אני יודעת. ועכשיו תשארי איתי, אנחנו נעזוב שנייה את המצלמות, אוקיי? מה את? באמת? ביני ובינך? אני בן אדם שכלפי חוץ נראה מאוד חזק, אבל הרבה פעמים אני לא רוצה להיות החזקה, אני רוצה שמישהו אחר יהיה חזק. אז מה זה אומר באמת עלייך? שאת מה? שאני אנושית. מדהים. מה עוד? שאני פגיעה כמו כל אחד. מדהים. ושגם אם אני מצטיינת במשהו, אז זה לא אומר שאני לא יכולה להיפגע מדברים אחרים. מעולה. אז אני פגיעה? כן, או... אני פגיעה. מעולה. עכשיו, יש כמה. לא חייבת להגיע איתך בדיוק, בדיוק, בדיוק למילה. יש לנו כמה, אוקיי? אבל מה שאני אוהבת במה שאמרת עכשיו, זה ש... משהו בך מוכן לשים את ההחזקה הזו של כל העולם לכתפיים בצד ולהגיד, רגע, בסך הכל אני אנושית, אני פגיעה ואני רוצה גם, אוקיי? וברגע שאת אומרת את זה לעצמך, את לא צריכה להגיד את זה כלפי חוץ אפילו, רק שאת אומרת את זה לעצמך, משהו בהחזקה שלך משתנה, אוקיי? אוקיי. עכשיו, זה האימון. אנחנו עשינו אותו בחצי שעה לשעון. בשליש זמן. בשליש זמן, אוקיי? אוקיי. אז אנחנו נמשיך אחר כך, אבל מה שאני רוצה לומר כדי לסגור את זה, עכשיו מתחיל האימון. לא האימון הוא. האימון חשוב כדי להעלות דברים, כדי שאני אוכל לראות, והמיומנות שלי זה לראות מאוד עמוק, לראות כל אדם, מלא אדמות, יבוא יישב מולי באימון תוך שעה וחצי, גג, אני מאפשרת לו להפוך 180 מעלות את התחום שהוא רוצה לעבוד. נותנת לו את הכלים. כל אדם, ולמה? למה אני יכולה לעשות את זה? כי המאמן שלי, הדגול, שנפטר לו מזמן, בן 71, גרם לנו בבית הספר לאימון, לאמן אותו. כך שכל אדם יש לו אמונות מגבילות, והן תוקעות אותו במובן זה או אחר. אז קודם כל אני מברכת אותך על זה שהיית מוכנה לשים את עצמך, ובעצם זה שמת את הפגיעות שלך, והכרזת, אני פגיעה, זה מדהים. ואני פונה אליכם ואומרת, היו עבור דקלה סביבה תומכת. אם נדמה לכם לפעמים שהיא מחזיקה קצת יותר מדי, אפילו דרך המסך אפשר לראות את זה, ובא לכם להיות חברים טובים, תכתבו לה. בובי, מאמי, אנחנו אוהבים אותך. שתחרי, העולם גן עדן, את לא צריכה להחזיק על הכתפיים. כן, הצ'אטים האלה זה משהו נחמד. נכון. עכשיו, למה אני פונה אליהם? כי אני מאוד אוהבת סדנאות, ובסדנאות זה סביבה תומכת. ומה שאני יכולה לעשות איתך, סדנה, אני לא יכולה לתת מה שסדנה יכולה, סדנה נותנת המון אהבה ותמיכה. יש יותר אנשים, את מדברת. גם לראות שהצרות שלך הן הצרות. אולי הרבה יותר טובות משל אחרים, כלומר, אף אחד לא רוצה את השק של מישהו אחר. יש עוצמה בסדנה. כן. עוצמה של תמיכה סביבתית.